נתן מאירי, אני הפאונדר של סופרפליי. היינו פה בכנס של לירון אורנשטיין, TWS, הצגנו את החברה שלנו כפיינליסטים על הבמה. מה שאנחנו עושים בעצם, אם אתם מכירים את החברה האמריקאית מינט, אז אנחנו עושים מינט פור טראבל, בעצם אפליקציה שעוקבת אחרי הפאטרנים, נסיעות שלך, לאן טסת, באיזה חברות, מה האליט סטטוס וכולי, ועושה ניתוח של הדברים האלה כדי לראות האם הנוסע בעצם צובר נקודות בקצב הנכון, מקבל את האליט סטטוס שמגיע לו וכולי. חזרנו עכשיו מטק-ראנץ' שבעצם הצהרנו על שחרור הבטא שלנו, קיבלנו המון פידבק מאוד מאוד מעניין על המוצר, ובעצם זיהינו שיש ארבעה pain points עיקריים. אנשים לא יודעים איפה הנקודות שלהם, היוזרנים והפאסוורד מוחבא בכל מיני אקאונטים, הם לא יודעים איך להשתמש בנקודות שלהם, אם פרש להם, לא יודעים איך לקבל את האליט סטטוס שמגיע להם, וכשהם מסתכלים על כרטיס טיסה לא יודעים בעצם כמה נקודות הם יקבלו ואיך זה יקדם אותם. מה שאתם רואים פה בעצם זה הדשבורד שלנו. אני אתחיל פה דווקא מצד ימין, דיברנו על זה שאנשים לא יודעים איפה הנקודות שלהם, כמה נקודות יש להם, אז מה שיש לנו פה זה בעצם ריכוז של כל הנקודות, שבמקרה הזה American Airlines, Starwood Preferred Guest, Hertz וכו', ויש פה מקום לעוד. כל הנקודות במקום אחד. נלך לפה, בעצם יש לך סנאפשוט של ה-value של ה-rewards, איך ה-value הזה השתנה לאורך בחצי שנה האחרונה, ואם אתה בסיכון לאבד את הנקודות או את ה-lead status שלך, וכמובן איפה אתה ביחס לאנשים אחרים. אבל המקום שזה באמת מתחיל להיות מעניין, זה פה, זה אנליזה שאנחנו עושים. מסתכלים על ה-travel related expenses, ההוצאות בתחום ה-travel, במקרה הזה על טיסות, מכוניות, מלונות, ואיך זה ביחס לאנשים אחרים בלבל שלך, האם אתה צובר יותר או פחות נקודות מהם. הניתוח נהיה עוד יותר מעניין כשבעצם מסתכלים על הגרף של צבירת הנקודות לאורך זמן, ואיפה זה ביחס ל... reward cut-off points, כלומר במקרה הזה כמה נקודות אתה צריך כדי להגיע לפרמיר, לפרמיר אקזקיוטיב ול-1K. כשתמיד למטה אנחנו עוקבים אחרי כל ההצעות שנמצאות בשוק ונותנים לך value להצעה הרלוונטית. אז במקרה הזה הכרטיס של United Mileage Plus שווה למשתמש הזה $450. יכול להיות שבמקרה שלי, כשמישהו שטס פחות זה יהיה שווה קצת פחות, או מישהו שטס יותר זה יכול להיות שווה גם הרבה יותר. אז הכרטיס הזה למשתמש, הכרטיס הוא לגמרי חינם, ייתן לו $450 value של rewards, יביא אותו לפרמייר סטטוס 83 ימים מוקדם יותר, וכמובן הוא יקבל את הסיינאפ בונוס שמגיע עם הכרטיס. פה יש ניתוח של כל תוכנית פרטנית, כמה נקודות צברת, אם זה דרך טיסות או דרך כרטיס האשראי, אנליזה שמנתחת את ה... תוכנית המצוימת ומבינה אם זה התוכנית שמתאימה לך, וכמובן אנחנו עוקבים גם אחרי טרנדס בשוק כדי לראות האם הרבה אנשים עוזבים את יונייטד לאמריקן, מדוע הם עושים זאת. סופר סימפל סיינאפ פרוסס, מאוד מאוד קל להירשם, פשוט בוחרים את האיירליינים ואת הריוורדס הרלוונטיים ומוסיפים את היוזרנים ואת הפאסוורד לכל אחד, וזהו, מעתה והלאה לא יהיה שום צורך לעשות את זה שוב. נעבור לפיצ'ר אחרון, אנחנו עושים קונטנט שרלוונטי לכל מיני destinations ומושכים לתוכו את התוצאות קייק לאיך הדרך הכי טובה להגיע לשם. אז במקרה הזה, אני אגדיל לך את זה טיפה, יש טיסה אחת שעולה $1,401 ויש טיסה שעולה $1,482. במקרה שלך, של המשתמש הספציפי, יכול להיות שהטיסה דווקא יותר יקרה נותנת לו יותר value, ואנחנו נצליחים להראות לו בדיוק מאיפה ה-value הזה מגיע. אם הוא יצבור יותר נקודות, יגיע ל-elite status יותר מהר, או איזושהי סיבה אחרת שיש לכרטיס הזה יותר ערך מדברים אחרים.